אני פה עם לוחמי ומפקדי גולני, רוח אדירה, אנשים שכרגע נלחמים בצפון, מתאמנים כאן, באליקים, חוזרים בחזרה. פשוט רוח של צבא מנצח. אנחנו מתמקדים כרגע בהגנה מאוד חזקה ומאוד יוזמת בצפון, על מנת להשיג ניצחון מוחץ בדרום. יעד ראשון, חיסול החמאס, לא עוצרים עד שמבצעים. יעד שני, החזרת החטופים. אנחנו מתקדמים. אני לא חושב שכדאי להכביר מילים אפילו לא ברגע הזה, אבל אני מקווה שיהיו בשורות טובות בקרוב. יעד שלישי, להבטיח שמה שהיה בעזה לא יחזור. ואני אומר, אנחנו רוצים להחזיר את הביטחון ונפעל ונשיג את החזרת הביטחון גם לדרום וגם לצפון. והמכשיר העיקרי שיש לנו זה הרוח של עם ישראל שמתבטאת פה בחיילים ומפקדים שבאים מכל חלקי ישראל, מכל חלקי החברה הישראלית. פשוט עוצמה אדירה. ואני רוצה להצדיע בפניכם ולהגיד לכם, אנחנו ממשיכים עד הניצחון. ותודה רבה לכם, מקרב לב. תמסרו גם למשפחות. תודה לך. גם לאישה. יאללה, אלכסנדרוני!